הכירו את הסוניק סטים, מכשיר פיזיותרפי ביתי המשלב גם זרם חשמלי, טנס, וגם אולטרסאונד טיפולי בדיוק כפי שמבוצע במכון הפיזיותרפיה. הסוניק סטים מטפל במגוון רחב של בעיות, אם זה כאבי גב, פריצות דיסק, ברכיים, צוואר, כתפיים, קרסול, מרפק, דורבן, פיברומיאלגיה, פציעות ספורט, ובכלל באופן כללי כל דלקות שלד ושריר. נשאלת השאלה, למה כדאי לשלב את הסטים סוניק בטיפול בכאב? אז קודם כל זה משחרר מלקיחת כדורים או זריקות נגד כאבים, וזה חשוב ביותר, כי במקרים של כאב כרוני אנשים מתמכרים לתרופות נגד כאבים. רק ב-20 למרץ 2017 הוגש לוועדת נגע הסמים ואלכוהול בכנסת דוח של סיכום של המחלקה לטיפול בהתמכרויות במשרד הבריאות בשנת 2015, שבשנים האחרונות יש מגמה גם בעולם של עלייה בשימוש בתרופות באופן מזיק, מכיוון שזה יוצר תלות, ובמיוחד דיברו על משככי כאבים אופיאטיים. חשוב במיוחד אם אתם לוקחים תרופות לבעיות אחרות, אם יש לכם לחץ דם, סוכרת, שומנים בדם, או כל בעיה אחרת שאתם לוקחים תרופות, אז גם לכאב, במקום לקחת תרופות, במקום סיכוי סטטיסטי שיהיה התנגשות בין התרופות, כדאי להשתמש באופציה שהיא לא תרופתית, והסטים סוניק היא אופציה נהדרת לא תרופתית. יתרון עצום נוסף שיש לסוניק סטים זה שאפשר את הטיפול לעשות באופן יומיומי, ואז הטיפול הוא הרבה יותר אינטנסיבי ומהירות ההחלמה היא הרבה יותר גבוהה מאשר שאתם הולכים לעשות את זה פעם בשבוע או פעם בשבועיים במכון. פה אתם יכולים יום יום עד 3 פעמים ביום לבצע טיפול אולטרסאונד בבית ולקבל שיפור בדלקת ובכאב באופן הרבה יותר אינטנסיבי. דבר נוסף שכדאי שיהיה לכם סטים סוניק זה שלמעשה זה רכישה חד פעמית שמשמשת אתכם ואת בני משפחתכם וחברים לעתים למעשה לכל החיים, ויש לכם פתרון מעולה, עובד, לטיפול בכאבים ולריפוי דלקות שלד שריר לכל החיים. למי שמעניין אותו גם הצד הטכנולוגי של כיצד פועל המכשיר וכיצד הסטים סוניק למעשה מבצע את הפעילות שהוא אמור לעשות, אז אני רוצה להגיד לכם שיש בו שילוב של שתי טכנולוגיות ששתיהן עובדות באופן שוטף במכוני פיזיותרפיה. אחד זה גירוי חשמלי, טנס, שהמטרה שלו היא למעשה שיקוך כאבים, ועוד מעט אנחנו נדבר איך הוא עושה את זה, ואולטרסאונד טיפולי, להבדיל מאולטרסאונד אבחוני שאתם מכירים, אולטרסאונד טיפולי הוא במטרתו הוא לרפות את הרקמה הפגועה, ועוד מעט באמת נדבר מה ואיך זה עושה. כיצד פועל האולטרסאונד הטיפולי? אולטרסאונד זה למעשה אנרגיה מכנית של גלי קול, וידועה כבר עשרות שנים בטיפול בדלקות. דבר ראשון, אולטרסאונד גורם לחימום עמוק בתוך הרקמה הפגועה, והוא גורם לתנועת רטט של המולקולות. אז נוצר מין מיקרו-מסאז' כזה בתוך הרקמה, שגורם לזרימת דם מוגברת באזור, וכשיש זרימת דם מוגברת, החומרים הדלקתיים מסתלקים יותר מהר ומגיעים, מגיע דם נקי עם אבני בניין לשיקום הרקמה הפגועה בצורה יותר יעילה. בנוסף לכך, האולטרסאונד גורם לאיזושהי תופעה שהיא מוציאה,
את החומרים הדלקתיים מתוך התאים ועוזרת לריפוי מהיר יותר של האזור. במכוני הפיזיותרפיה, המכשירים הגדולים יש להם למעשה שני עומקי חדירה, 1 מגהרץ ו-3 מגהרץ. ככל שההרצים הם נמוכים, עומק החדירה הוא יותר עמוק, ולכן זה מאפשר לנו לעבוד על מפרקים או על כאבים בעומקים שונים. לסוניק סטים יש פטנט שאפשר למזער את המכשיר לשימוש נייד וביתי, בזה שיש שימוש בראש של 1 מגהרץ, אבל בגלל שעשו אחוזים, תוכניות שונות, שכל תוכנית היא באחוזים שונים מתוך ה-1 מגהרץ, אנחנו יכולים לקבל וריאטי של עומקים שונים שאפשר לטפל מתוך ראש אחד של 1 מגהרץ. וזה מאפשר לנו לטפל במפרקים קרובים לפני השטח, כמו אצבעות, ועד למפרק אגן הירך, שזה המפרק העמוק ביותר בגוף. דבר נוסף שהאולטרסאונד הטיפולי יכול לעזור זה בנקודות טריגר. קודם כל, מה זה נקודות טריגר? זה נקודות ספציפיות בגוף ולאו דווקא במקום הכאב, שמסיבות שונות מתכווצות ולא נרפות, ואז מתחילות לייצר כאבים מקומיים. ולפעמים הכאבים האלה מוקרנים לאזורים אחרים בגוף, ואז אתה מרגיש את הכאב במקום מסוים, אבל למעשה הבעיה היא בכלל במקום אחר, ושם צריך לטפל. עכשיו, נקודות הטריגר לא נרפות על ידי לא עיסוי, לא מתיחה, לא פעילות גופנית, אבל על ידי שימוש בלחץ נקודתי עדין יחסית ולא כואב, שיוצר הזרמת דם מוגברת לנקודת הטריגר, אפשר לעזור להרפאיה של הנקודה. ושימוש באולטרסאונד על הטריגר פוינטס עוזר ממש מיידית בהורדת הכאב. והטיפול בטריגר פוינט מאפשר להחזיר טווחי תנועה של השרירים ולהוריד עומס מהרקמות הרכות, וכך אנחנו מסייעים להגיע לגוף למצב מאוזן על ידי טיפול ממש ממוקד באזור הבעייתי. הטכנולוגיה השנייה, כמו שאמרנו, שמשולבת במכשיר הסוניק סטים, זה הגירוי החשמלי, הזרמים החשמליים, או בשם המקובל של אמטנס. קודם כל, הם עושים חסימת שער עצבי על ידי תחרות מעבר של סיגנלים חשמליים בתוך המערכת העצבית שלנו. דבר נוסף שהזרמים החשמליים עושים זה שאחר טיפול של בערך 40 דקות, משהו כזה עם מטנס, הגוף שלנו מתחיל לשחרר אנדורפינים שהם משככי כאבים טבעיים, ואז הם יוצרים רמה של שיכוך כאבים ארוכת טווח, לפעמים מספיק טיפול אחד ביום שהוא נותן לנו שקט של 24 שעות למי שיש כאב כרוני, וזה חשוב. האם הסוניק סטים יוכל להחליף את הפיזיותרפיסט? לא, כמובן שלא. הוא לא יכול לעשות לכם אבחון, הוא לא יכול לעשות לכם את הטיפול המנואלי, שני דברים שמאוד חשובים בטיפול בכאב, אבל כן הוא יכול לעזור לכם בזה שהוא תוכלו להשתמש בו בזרמים חשמליים, תוכלו להשתמש באולטרסאונד טיפולי, וכמובן כדאי לשאול את הפיזיותרפיסט שלכם גם איזה תרגילים אתם יכולים לעשות בבית לאותו אזור בעייתי אצלכם כדי להחיש את מהירות ההחלמה של האזור הבעייתי. אני חייבת לציין שחשוב ללמוד איך לעבוד עם הסוניקסטים, וחשוב כמה דברים בסיסיים לקרוא בהוראות שימוש בצורה יעילה
איך משתמשים בזה, ומי שלא עובד עם פיזיותרפיסט, אז מוזמן ליצור קשר איתנו, כדי שאנחנו נעזור לו לעשות את העבודה בצורה יעילה. ולסיכום, מה היתרונות הברורים מבחינה טיפולית? זה שתוכלו לטפל בכאבים בבית, בעת הצורך, וגם לא תלוי מתי יש לכם תור. זה ממש כלי זמין לעשות כאן ועכשיו כדי לא לסבול. אין שום סיבה היום שיש כאלה פתרונות לסבול מכאבים. ותוכלו לעשות את הטיפולים בתדירות יותר גבוהה, ובכך לזרז את התהליך של הריפוי. לא לחכות לפעם בשבוע או פעם בשבועיים שאתם הולכים למכון הפיזיותרפיה. דבר לא מבוטל זה לחסוך מהגוף את התרופות נוגדות כאב והתרופות הנוגדות דלקת, שבדרך כלל נהוג לקחת בעת טיפול פיזיותרפיסטי, עד שמפחידים את עוצמת הכאבים. אבל לא הכל ורוד. יש אנשים שאסור להם להשתמש בסוניק סטים. לדוגמה, אסור להשתמש על מחלה ממאירה פעילה, כי מחשש שהצירקולציה הגבוהה של הדם יכולה לגרום לסגסוג התאים הממאירים. אם יש לנו כרגע ספציפית דלקת חיידקית או ויראלית באזור המטופל, שזה יותר נדיר, אבל בכל זאת, אם יש שתלי מתכת בגוף או שתלים אלקטרונים כגון קוצב לב או קוצב מוח, אסור להשתמש במכשיר. ולחולים שיש להם סיכוי מוגבר לדימום יתר, זו גם בעיה שעדיף לא להשתמש בסטים סוניק. בכל מקרה, אם אתם סובלים לכאבים ואין לכם התוויית נגד, אתם מוזמנים ליהנות מהסוניק סטים, שהוא פתרון יעיל, אפקטיבי, מוכח מחקרית, עם ניסיון של הרבה שנים. כל מה שאתם צריכים זה רק ליצור איתנו קשר, ונשמח לעזור לכם. שיהיה לכם יום נפלא.